היי, אוכתניק, יש מצב אתה נותן לי משהו כזה? קל. אוקיי. שמחקי. רע! חורש מספר חיטה. וחתני לי. היי. אף פעם לא חוויתי עוד שנה כזו. לא. כבר לא מבריז לי ככה סתם מפעולות. ואין מצב שאני לא יוצא מפה מדריך. לא. כמעט כבר 6 שנים שאני פה חניך. אני מרגישה שיודעת בדיוק מה היא עושה כשאני מפריע במסדר והיא צורחת צעקה כאילו לא בכוונה, איך היא גונבת לליאם את ההצגה. כאילו לא בכוונה צעקתי חזר זיר והיא התחרפנה. תמיד כולם אמרו שאני חתניק ממוצע, אבל עכשיו אני שייך למשפחה. שואלים אותי מי השכבה הכי טובה בסניף? אנחנו השכבה שאתכם תעיף. אוקיי. כל שלישי שישי אנחנו כאן, לא מאמין איך שעבר הזמן. להיות חתניק זה מושלם, ובגלגול הבא אהיה חתול מיוחם. תנו לי רק כמה דקות של שקט בלי החפירות. עוד ערך אחד, עוד 2 אולי. הגזמנו. רוני שוב נואמת ועדי מגישה. ליאור עשתה לי את האוזן ויוני עוד קיים. שרים מסתווי קושקוש ומפחדים מהילי. איך אני אוהב את המדריכים שלי. נראה לי שיצא טוב. בואי נעשה.